שלט לבדר ונמצא איתי, שלט לגיימר. היום אנחנו עושים אתגר שקוראים לו אשכנזים אוכלים חריף. יש לנו כאן אריסה ביתית, אריסה ביתית. יש לנו חוג ירוק, ויש לנו את המאסטרפישט. איי, מלא. אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם האריסה ביתית. אנחנו עוד נראות. כל אחד חצי קאפ, חצי קאפ, חצי קאפ. כל שיש כאן משהו, חצי קאפ, ואז לא לאכול, חצי קאפ. הנה, חצי קאפ, אוקיי. רגע, רגע, רגע. חיים, לא שותים חלב, הבנת? לא שותים חלב. 3, 2, 1. נחמד דווקא. שיש חוג ירוק ככה, אתם רואים? כן, אוקיי. יש פה חלב, מי שלא ראה, רגע נראה. כן, תראה להם את החלב, זה לא איזה ביטחון. חלב אחד, חלב שני, גרוע. ואז, ואז, ואז. זה קל, זה כמו חלב בשבילנו, בוא. 3, אני לא מצליח. אתה יכול. 3, 2, 1. מה, דווקא די נחמד, מה יש כאן? מה, אריסת החריפה? מתי אריסת החריפה מסחור? רגע, אתה אמור להגיע. הנה זה מגיע. כן, עוד לא עובד, חלה. תנשום. תנשום. כל אחד לוקח פיפל חריף אחד. אוקיי, כל אחד לוקח פיפל חריף. היה עבר. מטורף, עזוב טוב. אוקיי. וואי, איזה... זה נחמד, מה? זה היה נחמד דווקא. אוקיי. מה זה? מי אוכל? אה, כבר אתה אוכל לי! אה! גבר, הוא גבר. שתי פיפלים חריפים במיוחד. אני אמרו אותי לא. לחיים. 3, 4. תבלה. אורשי. הסרטון שלי, מקווה שנהניתם, תעשו לייק לסרטון אם אהבתם אותו. סוף, אנחנו חדשים ואתם עושים סאבסקרייב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. דורון ניצח, יאללה ביי.